Brat Road, It's Road. Da. Nega, mau mana selas mau? Yes. מלווינה מפנה את הדרך בשביל המכונית. מה זה שלנו? ימלא. בואי חוגה קרבת. מה היינו צריכים לעשות? להניח צפחה על זה. רגע, רגע, הוא חוזר אחורה ונראה לי שיכול להיות. דליה, תצאי משם. דליה, בבקשה. אז עכשיו... האמת שלכולנו... דברי. לכולנו יש את המקלות של הזה, או אפשר איתם קצת לחפור. אוי, תראי איך עמוד חשמל נראה כמו צלם. כן. דליה, תלכי אחורה. הוא לא הולך אחורה, מלווינה. Boah, da hätte ich aber Angst, dass das... Darf ich? Whoa, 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 whoa. No, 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 Oh, thank you. בבקשה, עוד אחד. מה לא צריך? בטח צריך. זה לא... וואו, כל השבר מה זה? מושבר, לא קורה עם זה. אה, here, here. One here. Thank you. מה זה? זה קר כמו קרח. זה קרח. סך הכל הם עשו כברת דרך. אפרדס, אפרדס. איזה הבה!